מתחילה, אז קודם כל אני רוצה להגיד לכל מי שכרגע נמצא פה, כל הכבוד, כל הכבוד הזה שלקחתם את הפסק זמן הזה. זה לא קל, זה לא פשוט לאף אחד, גם לי לא. אנחנו פה בגלל שאנחנו בתקופה קשה. ואני אפילו ככה התלבשתי קצת יותר יפה, התאפרתי, עשיתי נשימות עמוקות, כדי באמת להיות כאן איתכם כל כולי, ולהעביר לכם את המסרים הכי נכונים והכי מדויקים, כי מי שנכנס לכאן כרגע, זה מישהו שהחליט שהוא רוצה לקחת כוח, ולקחת כוח זה אומר שאנחנו צריכים לדעת לדאוג לעצמנו בימים האלה, בשעות האלה, כי אם אנחנו נהיה חזקים, אז בני המשפחה שלנו יהיו חזקים, וכל הסביבה שלנו, והלקוחות שלנו, ואנחנו, וכולם. אז המטרה שלנו להיות חזקים לעצמנו, ולהיות חזקים כולנו ביחד. כולנו ביחד ננצח, זה הסיסמה שלנו, ולשם אנחנו הולכים. אז אני אתחיל לדבר על הנושא של שגרת אכילה, כי אני מקבלת עשרות פניות, וואטסאפים, אימיילים, אנשים נמצאים במצוקה בתחום הזה, ומכיוון שזה התחום שלנו, אז אני אתן את המענה. מי שלא מכיר אותי, לי קוראים אורנה בר-עוז, אני מעל 20 שנה כבר בתחום של תזונה נכונה ואורח חיים בריא, ובאמת עוזרת להרבה מאוד אנשים בארץ וגם בעולם, ובתקופה הזו אפילו יותר מאי פעם, אז אני אדבר איתכם באופן כללי וגם יותר לפרטים. מה שאני מבקשת שמי שיש לו שאלות, תרשמו בצ'אט. ניר, בעלי היקר, נמצא פה איתי, והוא יאסוף את השאלות ויגיש לי אותם, אז גם אני אשתדל תוך כדי, אבל בטח ובטח שבסוף אני אענה על שאלות, ואני לא אשאיר אף אחד עם משהו פתוח. אז תנשמו עמוק, ואנחנו נתחיל. בואו נדבר על המצב קודם כל. מה זה אומר, מה זה אומר בעצם כל הנושא של אכילה רגשית, מה שכולם קוראים לזה, אבל אנחנו לא מדברים פה רק על אכילה, אנחנו מדברים פה על כל המצבים שכולנו נמצאים בהם, מצב רוח רע, לחץ, חרדה, יציאה מוחלטת מהשגרה, אוקיי? ויציאה מוחלטת מהשגרה היא גורמת לנו לאכילה. פחות פעילות גופנית, בואו נאמר שבשבוע הראשון אני חושבת שכולנו מתוך ההלם והכל לא עשינו בכלל פעילות גופנית, עכשיו לפחות אנחנו החזרנו את עצמנו קצת למסלול, יש לנו את האמצעים, יש כאלה שעושים את ההתעמלות בחוץ, ורובנו עושים את זה דרך הזום, קצת מזכיר את התקופה של הקורונה, אבל העיקר שיש לנו פתרונות, זה מה שחשוב. וסדר היום התזונתי שלנו הוא שונה ממה שאנחנו רגילים ביום יום שלנו, יש לנו סדר יום קבוע, פתאום אנחנו שוב הרבה בבית, והסטרס והלחץ גורמים לנו באמת לאכילה לא מסודרת, והרבה יותר, ומרובה יותר. ואנחנו בעצם נכנסים לאיזשהו מעגל כזה של אורח חיים, שהוא לא בריא, הוא פחות בריא ממה שאנחנו מכירים, ומוציא אותנו מהשגרה. אם מישהו נכנס תוך כדי, אז תשתיקו את עצמכם, או שניר תשתיק, כי אני לא רוצה רעשים תוך כדי. בסדר? אז כן, כמו שאני אמרתי, יש לנו אתגרים. והאתגרים הם ככה, קודם כל הסדר יום שלנו, וואו, התבלבל לנו לגמרי, הלוז לא קבוע, אנחנו אולי לא קמים באותה שעה בבוקר, הילדים איתנו בבית, אוכל פחות זמין, זה אומר שאנחנו לא עושים את כמות הקניות שאנחנו בעצם עשינו קודם, כי יצאנו מהסדר.
אז כל המסגרת אכילה שלנו היא לא אותה מסגרת, וכל אחד בחוויה האישית שלו. עכשיו, כשהילדים בבית, הם בעצם דורשים את ההתייחסות שלהם. אז אם אנחנו הורים, או סבא וסבתא, לא משנה, כל משפחה והמבנה שלה, אנחנו קודם כל גם צריכים לדאוג לילדים שלנו יותר מיום יום. חלק קטן של האוכלוסייה החזירו את הילדים לגני ילדים ובית ספר, לי יש איזה נכד אחד שהוא כן במסגרת של בית ספר, אבל כל השאר לא. אז אנחנו צריכים לדאוג לאוכל שהילדים אוהבים, לאוכל שאנחנו אוהבים וצריכים, ולהחזיר את הבית ואת המשפחה לאיזשהו מעגל של אורח חיים, שבאמת יאפשר לנו לשמור על שפיות תזונתית, מה שנקרא. אז זה לגבי באמת הנושא של לוז וסדר יום. עכשיו, אנחנו באמת צמודים יותר למסך. אפשר לעשות פה חוקים, אפשר פה לעשות כללים, לראות ככה, לצפות ככה, אז ברור שאנחנו, מה שלא נגיד, אנחנו צופים יותר בטלוויזיה, זה ברור. גם אם החלטנו שאנחנו לא ברצף שם, אנחנו יותר מיום רגיל, מימי העבודה הרגילים שלנו והסטנדרטים. אנחנו צריכים לדאוג שהילדים שלנו לא בדיוק יהיו ליד הטלוויזיה, יש לנו המון דברים לדאוג גם בתוך הבית. עכשיו, כשאנחנו נצמדים לטלוויזיה וכל אחד ישים לב, יש אנשים שהם באוטומט שלהם, הולכים לטלוויזיה, אבל לפני כן לוקחים איזושהי שקית נשנוש, לוקחים איזושהי צלחת עם משהו, לוקחים משהו, זה משהו אוטומטי כזה. אנחנו צריכים לראות איך אנחנו משתלטים על זה, ואני תכף אתן לכם באמת את כל הטיפים. אז אנחנו נמצאים בשינוי של שגרה, בשינוי של שגרת עבודה. ואני פה, וופס, כדי לעשות לכם איזשהו סדר, ואנחנו ננסה לחזור לזה, בסדר? אז אנחנו מדברים על אכילה רגשית. בואו נבין מה זה בכלל המעגל הזה של אכילה רגשית. קודם כל יש לנו את התחושה הזו של כל סערת הרגשות שאני דיברתי עליה כרגע. יש סערת רגשות אישית, יש סערת רגשות בבית, ויש סערת רגשות שהיא ארצית, וגם עולמית, אוקיי? אנחנו חלק מזה, אנחנו לא יכולים לשים את עצמנו בצד, ואנחנו גם לא רוצים, כולנו רוצים להיות בעניינים. אם נרצה או לא נרצה, הסערת רגשות הזו מאוד משפיעה עלינו, אוקיי? וכשהיא משפיעה עלינו, היא כן יוצרת אצלנו איזשהו דחף לאכילה, כי אכילה היא פיצוי למצב של הגוף ושל המוח שלנו. ואז אנחנו אוכלים בהחלט יותר ממה שאנחנו באמת צריכים, או רגילים, ואז מגיע השלב הכי לא טוב, וזה השלב של התחושת האשמה הזו, וכשאני כועס על עצמי, אני מכניס את עצמי ללופ עוד יותר גדול של אכילה רגשית. אז קודם כל, אם אנחנו מבינים את כל הלופ הזה, כשאנחנו מגיעים לנקודה האחרונה, אחד הדברים שאני מבקשת מכם, תשימו לב מתי אתם בתוך הסערה הזו של כועסים על עצמכם. אוף, עוד פעם לא התאפקתי, אוף, עוד פעם הלכתי למגירה, למה עשיתי את זה? תראו איך אני שמנתי, ולמה אני ככה, ולמה פה, ולמה אני שם. אז זו נקודה שכל אחד צריך לעבוד על עצמו, אוקיי? זאת אומרת, תקבלו את הכל באהבה. אין לנו ברירה בעצם. אנחנו נמצאים כרגע במצב נתון, ואת המצב נתון הזה אנחנו לא יכולים לשנות. אנחנו מאוד מקווים שהמנהיגים שלנו, כן, אנחנו לא יכולים לשנות. אז אנחנו בעצם, אסור לנו להכניס את עצמנו לתחושת אשמה, ולא לכעוס על עצמנו. אז אם אתם מגיעים לנקודה הזו, תעצרו לרגע, ותגידו, אוקיי, אני בנקודה הזו, אני מתגבר עליה. אז זו מבחינתי כרגע נקודה שכל אחד צריך לעבוד עליה. והשגרה היא שגרה חדשה. מה זה אומר שגרה חדשה? תזונה נכונה, כל אחד מכיר את התזונה הנכונה שלו, מי שנמצא איתנו באתגר 90 הימים, מכיר את האתגר שלנו ואת הדרך, אבל אני אדבר קודם כל באופן כללי. אנחנו רוצים כולנו שיהיה לנו בבית מקסימום דברים בריאים,
וזה הכל תלוי בקניות שלנו. אני יכולה להגיד לכם שיש היום הרבה מאוד חקלאים בארץ שמשוועים שכולנו נגיע אליהם ונקנה מהם. אז אם אתם רואים שיש תוצרת הארץ, ואם אתם שומעים בבתים שלכם והכל, שמוכרים פירות וירקות מחקלאים ישראלים, בשביל ההרגשה הטובה שלכם ובשביל מי שאנחנו, בואו קודם כל נקנה באמת תוצרת הארץ, פירות וירקות. וכמה שיותר. ובאמת שהם נותנים לנו את זה כרגע במחירים ממש ממש, לפעמים אפילו מחירי רצפה, העיקר שהסחורה לא תלך לאיבוד, אז תנסו לעקוב איפה אנחנו יכולים לקנות פירות וירקות בזול. בסדר? התזונה שלנו חייבת בימים כאלה להיות ממוקדת על הרבה פירות וירקות, ולכן צריכים שיהיה לנו הרבה בבית. אנחנו צריכים שיהיו לנו דגנים, בעיקר דגנים מלאים, מכל הסוגים ומכל המינים, זה אומר את כל סוגי הקטניות הטובות והנכונות, היבשות, ושהכל יהיה לנו בבית. אני אחר כך אולי אפרט קצת יותר, אבל לא לקנות רק אחד וגם לא שניים, לקנות 3-4 חבילות, כמה שפחות דברים שיתרתרו אתכם ושיהיה לכם הכל יותר נגיש. אנחנו לא יודעים לקראת מה אנחנו הולכים, אנחנו רוצים שיהיה לנו בבית, ושנוכל גם כל הזמן לשחק עם האוכל, אבל שיהיה לנו את התזונה הנכונה. אנחנו רוצים שיהיו לנו את החלבונים, שאנחנו כל הזמן מדברים על חלבונים, ואנחנו יודעים את הצורך של הגוף בחלבונים, ובתקופה כזו יותר מאי פעם. קודם כל אנחנו גם לכל הזמן יודעים שהחלבון מהצומח הוא הכי טוב לגוף, הוא נטמע הכי טוב והכי נכון, ולכן אבקות השייק שלנו כמובן ישמשו אותנו לאורך כל הדרך. פחות, בואו נאמר, אנחנו כמובן נאכל חלבון מהחי, כן, תכף אני גם על זה אפרט, אבל אולי קצת נפחית, אם אנחנו רגילים לאכול הרבה, טיפה נפחית, כי זה עוזר לנו להרגעת הגוף. עכשיו בואו, שומנים. אני קודם כל רוצה להבהיר לכולם, אין מצב כזה שאנחנו מורידים לגמרי את השומן מהתזונה שלנו, לא. הגוף לא יכול להתקיים בלי שומן, אבל אנחנו חייבים לדעת לבחור את השומן הנכון לגוף שלנו. והשומן הנכון זה אומר, אבוקדו זה כן עונה, שמן זית, דגים, זיתים, כל הנושא של פיצוחים בריאים, כן, כל האגוזים והכל, אבל רצוי לא כלואים, ואם אנחנו רוצים לקלוט אותם, אפשר גם בבית לקלוט, אפשר גם כלואים, רצוי לקנות את הטבעיים, כמובן, אבל שיהיה לנו בבית. אוקיי, יש אנשים שאני יודעת שהם נמנעים מלאכול את כל הנושא של הפיצוחים ואת כל הנושא של האגוזים, כי אולי זה משמין. לא, בימים כאלה אנחנו כן צריכים לאכול, כי זה נותן שומן טוב ובריא, ועם הרבה ויטמינים גם לתוך הגוף שלנו, אז אנחנו כן, כדאי שיהיה לנו במלאי, בסדר? עכשיו אם אנחנו מדברים על מזונות מעובדים, מזונות מעובדים זה הרבה דברים. אוקיי? כי גם אם אני קונה, בואו נאמר, אפילו פסטרמה, כן? זה מזון מעובד. אם אנחנו קונים את כל השקיות, את כל הנשנושים לילדים והכל, זה מזון מעובד. אז אני לא אגיד בכלל בלי, אבל להפחית את הכמויות, לעומת כל הדברים שדיברתי קצת יותר למעלה, שהם באמת חלבונים ודגנים ושומן בריא, אז פחות דברים מעובדים במקרר שלנו ואיפה שאנחנו צריכים. אם יש שאלות עד כאן, אז תרשמו, בסדר? עכשיו בואו נדבר איך אנחנו באמת משפרים את השגרה שלנו כרגע. אז קודם כל, היציאה לסופר או לקניות. יש כאלה שעושים אונליין, זה בסדר גמור, תזמינו מאיפה שאתם רגילים. אבל תהיו עם רשימה מאוד מסודרת, וכשאני אומרת רשימה מאוד מסודרת, אני מתכוונת בדיוק למה שדיברתי קודם. להפחית כמה שיותר רכישות של דברים מאוד מתוקים ומתוקים, וכמה שפחות מוצרים שיש בהם הרבה מלח.
בכללית אנחנו בתקופה כזו מורידים את כמות המלח, כי מלח מעלה לחץ דם, מעלה סטרס בגוף. אז גם אם אתם אוהבים מאוד מאוד את הנטרן, ואתם מאוד אוהבים את המלח ואת הסוכר, אנחנו פה כן חייבים להוריד כמויות, אם אנחנו רוצים לחיות בשקט ובנחת עם הגוף שלנו. אז תשימו לב לתוויות, בעיקר בנושא הזה. 3 דברים אני ממש ממליצה להוריד. זה קמח לבן, כמה שיותר להוריד, סוכר ונטרן. אוקיי? זה דברים שמאוד יעזרו לכם בלהרגיע את הגוף. עכשיו ככה, בואו נדבר על מזון שאנחנו קונים הביתה, והוא לטווח הארוך יותר. עכשיו, תתארגנו בנושא, אגב, התמונות כאן, אני לא עושה פרסומת לשום דבר, סתם לקחתי כדי להמחיש לכם, אגב, ניר מגיע לו את הקרדיט על המצגות, כי הוא יושב על זה הרבה, אבל תתייחסו בכללית למה אני מתכוונת, אוקיי? מה אני מתכוונת? זה אומר שכן במקרר, בפריזר, שיהיו לנו הרבה ירקות קפואים, וגם הרבה פירות קפואים, כי פירות קפואים הם טובים לנו לשייקים, הם טובים לנו לנשנושים, הם טובים לנו לאפיות, הם טובים לנו להרבה מאוד דברים. אז יש לקנות גם פירות קפואים וזה מצוין. ביקשתם להתייחס שוב למה להפחית, אז אני שוב מחזירה טיפה לאחור. להפחית, אמרתי 3 דברים, קמח לבן, אוקיי? נטרן וסוכר. אלה 3 דברים שאם תפחיתו אותם, אתם משנים לכם את הכל, ואתם כמובן שאתם מורידים את רמות הסטרס והלחץ. אז בואו נחזור באמת לנושא של הדברים הקפואים. כן, תמלאו ותציפו את הפריזר שלכם בשקיות של ירקות ופירות קפואים. כי אנחנו לא יודעים מה יהיה המצב שלנו מבחינת כמה נוכל לרדת, לא לרדת, פה יש אזעקות, פה אין אזעקות, אחד גר בדרום, אחד גר בצפון, אחד גר במרכז, זה לא משנה. כולנו קצת במוגבלויות, תקנו שהפריזר יהיה מלא. בסדר? וככה אתם תוכלו בעצם לשחק עם זה, ויהיה לכם גם נגיש. כל אחד מה שהוא אוהב, אתם יודעים, יש כזה שפע של דברים קפואים, אפילו של קטניות, הכל כבר מבושל, אנחנו רק צריכים לפעמים טיפה להרתיח במים רותחים, להוסיף כמה תבלינים, ואנחנו מסודרים. עכשיו ככה, אני דיברתי מקודם על הקטניות היבשות, אז זה דברים שאנחנו גם צריכים, אז תדעו שלקנות הרבה שקדים, אגוזים, טחינה במסגרת השומן, שתהיה לכם טחינה טובה בבית, טחינה גולמית, אוקיי? שתוכלו מדי פעם או להשתמש בה כגולמית, או להכין אותה כטחינה מעולה במים ולימון. טחינה זה מוצר מאוד חיוני, א' לנו כישראלים, אבל מאוד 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 בריא, אוקיי? שמאוד מזין את הגוף שלנו עם הרבה מאוד ויטמינים, והרבה מאוד, בואו נאמר, בתור מוצר שנותן הרבה מאוד כוח לגוף. אז זהו, אז אמרנו שלטווח הרחוק אנחנו שמים דברים קפואים בפריזר, ולטווח הקצר אנחנו קונים לנו פירות וירקות טריים, גם גבינות, עופות, דגים ובשר. עכשיו, מה זה אומר? גבינות אנחנו יכולים לקנות אפילו לשבוע ימים שיהיה לנו בבית, את כל היוגורטים שאנחנו צריכים, אז אל תרוצו כל 2-3, תקנו לשבוע, תעשו קניות מרוכזות וגדולות. תלכו לקצב, אצל הקצב תקנו את הכל, את כל העופות, אפילו אנחנו יכולים לקנות לחודש ימים, את כל הדגים, מה שאתם רוצים, ותקפיאו, זה נקרא טרי. אם אתם קונים אצל הקצב ומקפיאים, מבחינתי זה נחשב לטרי, אתם יודעים שאתם קונים את זה טרי, ומקפיאים בעצמכם, ולא קונים משהו שהוא כבר קפוא מראש, ואתם לא יודעים כמה זמן זה שוכב בסופרמרקט. נכון, יש תאריכים, אבל ממליצה לקנות אצל קצב ולהקפיא, אוקיי? אבל שיהיה לכם הכל, מכל מה שאתם צריכים, אם אתם צריכים שניצלים לילדים, אם אתם צריכים פילטים לעצמכם, אם אתם צריכים כל מיני סוגים של דגים, כל מה שאתם צריכים שיהיה בפריזר.
זהו, עכשיו נשנושים, אני כבר די דיברתי מקודם, אנחנו כן רוצים הרבה נשנושי ירקות. מבחינת הגרעינים והפיצוחים למיניהם, אני מאוד מאוד ממליצה על גרעיני עדלן, זה בעצם הגרעינים הלבנים, שכולנו מכירים את זה, משום שיש בהם הרבה מגנזיום, יש בהם הרבה דברים טובים שעוזרים לסטרס, יותר מאשר הגרעינים השחורים שהם שומן שהוא פחות טוב לנו כרגע, אז תלכו יותר על גרעינים לבנים. בסדר? תכינו לכם ותחתכו מראש פירות וירקות, אני עושה את זה באופן קבוע. תקנו הרבה עגבניות שרי, הרבה יותר קל לנשנש אותם. אז יש לכם נשנושים של עגבניות שרי, העגבניות שרי סופריות, שאין נשנוש טוב יותר ממנו. אז, וזה טוב לכם, וזה טוב לילדים, אז כן תלכו על זה. עכשיו, אחד הדברים המאוד מאוד חשובים זה לדאוג לנו לחליטות של צמחים. אז יש לנו את התה שאנחנו משתמשים, התה של הרבלייף, אני תכף אדבר עליו, אבל תשימו בבית שיהיו לכם עוד חליטות של צמחים ודברים מרגיעים, אוקיי? אני אתן לכם פה דוגמאות, תכף אני אתן לכם פה דוגמאות של כל מיני חליטות שהן בעצם מרגיעות. אבל כל אחד גם מה שהוא אוהב, אוקיי? יש כאלה שאוהבים יותר מתקתק, יש כאלה שאוהבים יותר יסמין, יש כאלה שאוהבים יותר תה ירוק, זה לא משנה, אבל כל אחד תבחרו לכם באמת את הדברים שעושים לכם טוב ומרגיעים אתכם ברגע שאתם מחפשים את השתייה החמה. אז אנחנו באמת מנסים לקבוע איזושהי שגרה. והשגרה הזו, ופה תזכרו טוב מה שאני אומרת לכם, אחד הדברים והכללים הכי חשובים זה לא לדלג על ארוחות. זאת אומרת, 5-6 ארוחות ביום זה לא המלצה, זה חובה בתקופה של לחץ. ביום יום ברור שאנחנו צריכים, אבל היום יותר מתמיד, לא פחות מ5-6 ארוחות ביום. זה אומר, יש לנו את ארוחת הבוקר, ארוחת הצהריים וארוחת הערב, וביניהם יש לנו פעמיים ארוחות ביניים. בימים כאלה שאנחנו הולכים לישון מאוחר, כי חלקנו דבוקים לטלוויזיה מאוחר בלילה, זה אומר שאנחנו גם נחשוב על עוד איזושהי ארוחת ביניים, שעה וחצי לפני שאנחנו הולכים לישון. אוקיי? אז תדאגו לזה. עכשיו, אני אגיד לכם תדאגו, ואז תשאלו אותי, אוקיי, איך אני אדאג? מה שאני עושה, אני עושה לי ביומן, אני קובעת לי זמן עם הארוחות שלי. כתוב לי, מתי אני אוכלת? 8 בבוקר, עד 8 בבוקר השייק, בסביבות 1:30 ארוחת צהריים, בסביבות 7:30 ארוחת ערב, זה כתוב לי ביומן, אז אני לא יכולה להתבלבל. ארוחות ביניים גם כתובות לי ביומן, ועכשיו זה יותר קל לסדר את היומן ככה, וזה מקפיץ לכם, ואז אין את התירוצים. ככל שתדלגו יותר על הארוחות, אתם תחלישו את עצמכם. אז אנחנו רוצים להתחזק על ידי זה שאנחנו לא מדלגים על אף ארוחה. בסדר? אז ארוחת הבוקר שלנו, מי שנמצא איתנו באתגר 90 הימים, תמיד יהיה שייק. מי שנמצא כאן ועדיין לא מכיר את השייק שלנו, זה הזמן שתפנו למי שהזמין אתכם באמת להצטרף כאן למצגת. אוקיי? אז יש לנו פה הקפדה על שעות הארוחה ותכנון מראש, וזה חשוב. אל תגיעו למצב של רעב. רעב מכניס גם אתכם וגם את הגוף לסטרס ולחץ. אז בבקשה, אל תהיו בנקודות האלה, אל תבילו את עצמכם לנקודות קיצון, שזה מה שמוביל אחר כך לאכילה הרגשית, כי אנחנו בעצם בלי שליטה, ואנחנו לא רוצים להיות שם. בסדר? אז תבחרו את האוכל שאתם אוהבים. מה זה אומר? זה אומר שדווקא בימים האלה, אני אולי אהיה יפה יותר, והאפייה שלנו יכולה להיות גם עם ההפקת שייק שלנו והכל, את הדברים שאני אוהבת, אני אקנה את הדברים שאני אוהבת, אני אשים לי בבית את הפירות שאני אוהבת, וכל מה שאנחנו אוהבים, וביום יום לפעמים אין לנו זמן לזה, אז תבחרו שזה יהיה איתכם ותתפנקו. להתפנק זה אומר לקנות איזה יוגורט ככה קצת יותר מעניין, זה אומר לאפות איזה משהו שמזמן לא אפיתי כי אין לי זמן ביום יום ואני בלחץ, כן לדאוג שיהיו את כל הדברים האלה שאנחנו אוהבים.
הארוחות שלנו צריכות להיות קטנות, קטנות ומזינות, לא להעמיס, עומס לא טוב למערכת העיכול, עומס לא טוב למערכת העצבים שלנו, אוקיי? אז שהארוחות יהיו קטנות ולפי הסדר. עכשיו אנחנו צריכים לשתות הרבה נוזלים. יש לנו את כל הפטנטים איך לשתות נוזלים, אבל קודם כל זה מים, אוקיי? אני תכף אדבר איתכם על מים, אבל קודם כל כמובן זה המים, ואנחנו לא יכולים לדלג עליהם בימים כאלה, אוקיי? מעבר לנוזלים אחרים. עכשיו, אני רוצה לתת לכם טיפ למי שנמצא בבית עם הילדים. תעשו ארוחות חפלה משפחתיות. נכון, אנחנו במלחמה. מה לעשות? הילדים בבית. אנחנו בלחץ. צריך להעביר איתם את הזמן. אז תקבעו שבערב לפעמים אתם עושים ארוחת חפלה. מה זה ארוחת חפלה? כל אחד בבית בוחר מה הוא רוצה, ויאללה, ניגשים כולם יחד למטבח ומתחילים להכין. אמא רוצה סלט, היא תכין סלט, אבא רוצה חביתה, הוא יכין חביתה, הילד רוצה, לא יודעת מה, להכין איזה מאפן, אתם נותנים לו את כל הדברים, עוזרים לו להכין את המאפן. ילד אחר רוצה, לא יודעת, קלחי תירס, תנו לו לקלף את קלחי התירס, שיחתוך אותם וישים בסיר, וכולם ביחד משתפים פעולה, תעשו חפלה משפחתית ותהפכו את האוכל לכיף והנאה. תראו על מה אני מדברת איתכם, על כיף והנאה בתקופה של מלחמה. אין לנו ברירה, אנחנו חייבים לתפקד ברמות האלה. וזה מה שתעשו, בשביל זה אני פה, ונותנת לכם את כל הטיפים האלה. אוקיי? תשתדלו לאכול בנינוחות, בישיבה, אל תעמדו ותאכלו ככה. אני מכירה הרבה מאוד אנשים שאוכלים גם מתוך הסיר. א', זה לא אסתטי, זה לא נעים, זה מעצבן אפילו, אז אל תהיו במקומות האלה, כי אני יודעת שהרבה בני משפחה אפילו לא אוהבים לראות את הדבר הזה. תהיו מסודרים עם אוכל, תאכלו מצלחות, שיהיה לך מקום ישיבה קבוע, לא מול הטלוויזיה, איפה אוכלים. גם אם אתם פותחים לילדים שקית במבה, אל תגישו להם את השקית, תשפכו להם את הבמבה לתוך צלוחית יפה, מעניינת, תשימו את הכמויות הנכונות, אז תעשו את הארוחות בבית, לארוחות שבאמת גורמות לנו סוג של רגיעה והנאה ולא מעצבנות. אוקיי? אז תדעו לכם שאם אתם ממשיכים לאכול מול המסך, אתם תמיד תהיו שם בחוסר שליטה, כי העיניים שלנו מול המסך, ואנחנו לא מרגישים, ואנחנו הכנסנו עוד משהו ועוד משהו, ואנחנו באמת שם נפחים להיות בחוסר שליטה. אנחנו לא רוצים גם, אנחנו רוצים להרגיש את הטעם של מה שאנחנו אוכלים. אם אנחנו נאכל מול הטלוויזיה, המוח שלנו מכוונן למה שאנחנו שומעים, הוא לא מכוונן לטעם ולהנאה. אז תנו לאוכל את מה שמגיע לו. הכנתם, התאמצתם, קניתם, תתייחסו אליו, אוקיי? אז זה מה שאני אומרת, תחמיאו, תלמדו להחמיא. אם אתם הכנתם אוכל, אתם אוהבים לשמוע מילה טובה. אם הבעל או האיש, או הפוך, לא משנה, או מי שגר איתכם בבית, הכין את האוכל, תגידו לו מילה טובה, כל הכבוד, כי באמת כל מי שכרגע נותן מעצמו, תחמיאו לאורך כל הדרך, זה ממש חשוב. תשתדלו לאכול באמת בלעיסות, הרבה ללעוס, לטחון את האוכל בביסים קטנים. הלעיסות מאוד מאוד חשובות כדי שאנחנו בעצם נכניס לגוף שלנו אוכל מרוסק, כדי שהוויטמינים, המינרלים, יטעמו טוב בגוף שלנו. בסדר? אל תהיו פח הזבל של המשפחה. תזכרו את זה, אני תמיד אומרת את זה, בכל הרצאה, בכל מצגת. הילדים לא סיימו, הילדים לא גמרו, בבקשה, לא להכניס את זה אליכם לגוף, זה לא מתאים. בסדר? ישר לזבל, מה שאפשר לשמור, תשמרו, אבל לא אתם תהיו פח הזבל של המשפחה. בסדר? יש שאלות עד כאן? או שאני מאוד ברורה? אם יש משהו, תכתבו. אני שומעת אבל אנשים, אז... מה? רגע, אני ניגש, מה? לשמחתי. מירי.
לצערי הרב. מה קורה? אנחנו צריכים להשתיק. רגע. אוקיי, אז הנה עכשיו אני אשתיק את כולם. בסדר, אז הנה אני ממשיכה. אז זהו. עכשיו בואו נדבר עוד על מזון שבאמת יכול לעזור לנו להוריד את הסטרס. קודם כל ככה, להורדת הסטרס אנחנו צריכים 3 דברים מאוד בסיסיים ועיקריים. ויטמין D, אומגה 3 ומגנזיום. עכשיו אנחנו צריכים להיות חכמים ולהבין איך אנחנו משלבים את הדברים האלה. קודם כל, אם אתם לא יודעים, במדינת ישראל, בואו נאמר, כמעט ל-80% מהאנשים יש חוסר בוויטמין D. למה? יש לזה הרבה תיאוריות, אבל בעיקר בגלל שאנחנו כל כך היום מודרניים ושמים קרמים על הפנים ועל הגוף, למנוע מהשמש בעצם לחדור, אז בגלל זה אנחנו לא מקבלים מספיק ויטמין D, וגם כי אין לנו הרבה מזונות שיש בהם ויטמין D. אחת ההמלצות שלי בתקופה הזו, בתקופת המלחמה, לקנות הוויטמין D של התינוקות, ולטפטף כל יום 2-3 טיפות לתוך מים, ופשוט לשתות את זה. וככה אנחנו נוסיף לנו ויטמין D, שהוא מאוד מאוד חשוב להורדת רמת הסטרס. אוקיי? אנחנו צריכים הרבה אומגה 3, אומגה 3 אני כבר אגיד לכם איך אנחנו מוסיפים, וגם מגנזיום. אז מה אנחנו צריכים כדי באמת להכניס יותר אומגה 3 לגוף שלנו? דגי סרדינים זה מצוין למי שאוהב, כל מיני סוגים של דגים, אמנון, פורל, סלמון, בכל אלה הם משאירים גם בטיפה ויטמין D, אבל בעיקר באומגה 3. עכשיו, אם אתם לא אוהבים לאכול דגים, קצת בעיה מבחינת האומגה 3, אז תכף אני אדבר על התוסף שלנו, אבל תאכלו גם סלמון, בורי לברק, כל הדגים שאתם מכירים, תשתדלו לפחות פעמיים בשבוע, בימים האלה להכניס איזשהו דג לגוף. אוקיי? עכשיו, מבחינת אומגה 3, יש לנו גם תוסף אומגה 3, אני כבר אפרט לכם עליו, וגם אם אתם אוכלים דגים, אני עדיין ממליצה להשתמש בו. עכשיו, מזונות שהם כן עשירים לנו במגנזיום, זה חשוב מאוד לדעת. יש בדלעת, בדלורית, בזרעי חמניות, אוקיי? שזה בעצם הגרעינים, ובמוצרים שמכילים סויה. ואנחנו צריכים את המגנזיום כי כשהגוף מתוח ובסטרס יש הרבה מאוד התכווצויות. יותר אנשים מדברים על התכווצויות בכל מיני חלקים של הגוף, יותר מתעוררים בלילה מהתכווצויות בגוף, המון דברים קורים. אז אנחנו כן צריכים לדעת, אז תצלמו לכם אפילו את המסך ותשתמשו כמה שיותר בדברים האלה. עכשיו בואו נדבר על ה-Herbalife Line, אוקיי? האומגה 3, אוקיי? שמי שלא מכיר, אז אני ממליצה מאוד מאוד לפנות למי שבעצם מביא אתכם לכאן, ולרכוש דרכו את האומגה 3, שזה בעצם חומצות שומן, שהן חיוניות לגוף, בואו נאמר בצורה מאוד קיצונית בימים כאלה. זה אומר, שאם אנחנו לוקחים רק תבלית אחת, היא כבר שומרת לנו על כמעט כל מערכות הגוף, ותפקוד המוח וכל מה שאנחנו רק רוצים. אם אנחנו לוקחים 4 תבליות ביום, זה שומר לנו על רמת תקינה של שומנים בדם שלנו, שהם מתגברים בתקופות של לחץ, ומי שסובל מלחץ דם, גם אפשר לקחת 5 כמוסות ביום, וזה מצוין. יש המלצות לקחת את האומגה 3 לפני השינה, זה עוזר לזרימת הדם, ולכן בעצם זה מרגיע לנו גם את השינה, אז אני באופן עקרוני לוקחת 2 תבליות לפני שאני הולכת לישון, כן, וזה שומר לי על מערכת הדם ועל מערכת הלב, וזה מצוין. אז תתחילו לקחת אומגה 3 די חובה בתקופה כזו. שייק, אוקיי? בואו נאמר הארוחה האידיאלית, שאי אפשר לחשוב אפילו לדלג אליה, אוקיי? שהיא מכילה את כל מרכיבי התזונה שהגוף שלנו צריך, אז, ויש בה באמת 21 סוגים של ויטמינים, 9 גרם של חלבון, ב2 כפות אבקה, הוא מחליף לנו ארוחה, ולכן ארוחת הבוקר, אני לא הייתי שואלת פעמיים, תמיד חייבת להיות שייק,
אוקיי? וזה מושלם, יש את זה בכל כך הרבה טעמים, זה נכון שיש לנו 7 טעמים של שייקים, אבל עושים מיקסים ומערבבים ביניהם ויוצרים טעמים אחרים, ואפשר לשחק עם זה בלי סוף, וזה באמת מוכן בדקה, אז תיקחו לפחות שייק אחד ביום, ורצוי שזה יהיה ארוחת הבוקר, וארוחה אחר הצהריים. לדוגמה, אני אסיים איתכם כרגע עוד מעט את המצגת, גם אתם תסיימו. כולנו בא לנו עכשיו משהו מתוק. שעות אחר הצהריים זה שעות הכי טובות והכי נכונות, לקחת עוד מנה של שייק. אז זה פותר לנו את כל הצורך הזה במתוק וכן הלאה והלאה. אני השבוע כבר עשיתי פעמיים, אפיתי דברים מאבקות השייק, אז יש לנו בבית גם מאפינס ודברים טובים מאפייה עם אבקת השייק, שמכניס לנו גם את כל מה שצריך. יש לנו גם כמובן את הווניל מהדרין, אנחנו מסודרים עבור כולם. אז מי שלא יודע שהרבלייף היא באמת מספר 1 בעולם בקטגוריה של שייק כתחליף לארוחה. בסדר? ואני חוזרת לדבר על החשיבות של המים מבחינת הכמות, זה מה שחשוב לי, שתדעו שמינימום בין 8 ל-12 כוסות של מים ביום, זה משפיע מאוד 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 על מערכות הגוף ועל המצב רוח שלנו. אנשים שלא שותים הם עייפים, הם עצבניים, יש סחרחורות, יש כאבי ראש, שלפעמים אנחנו לא יודעים לפרש את זה אפילו, שזה בגלל זה, והמים נועדו גם כדי לעזור לנו לפנות את הפסולת מהגוף שלנו. זאת אומרת שלא ניתקע עם הצירויות, אנחנו לא רוצים להיות במקום הזה. אז בטח ובטח כל מי שמתלונן על הצירות, מים, אוקיי? זה גם עוזר לנו לשפר את המראה של האור והשיער, אולי פחות חשוב לנו בימים כאלה, אבל כן חשוב לנו. אנחנו תמיד רוצים להיראות טוב. אז תשתו מים, סודה זה גם בסדר, וגם כל החליטות, אתם זוכרים שאמרתי לכם שאני אראה, אז יש פה דוגמאות לחליטות. החליטה הכי מרגיעה את מערכת העיכול זה קמומיל, בסדר? אז מעבר לכל תה אחר, תשתו לפחות פעם ביום תה קמומיל, אתם יכולים להוסיף לו קצת ננה, אתם יכולים להוסיף לו לימון, מרגיע את מערכת העיכול, ואתם תגידו לי גם על זה תודה. אז תקנו תה קמומיל. עכשיו בואו נדבר על הפעילות הגופנית. אנחנו יכולים להיות פה עם תירוץ. מלחמה לא במוח שלי, לא בראש שלי, אבל אנחנו חייבים להוריד כבר את רמת התירוצים שלנו, כי אנחנו פה, כי אנחנו רוצים לדעת איך לדאוג לגוף. ואין כמו פעילות גופנית כדי לעזור לנפש שלנו. והפעילות הגופנית מפרקת לנו את המתח, וכל אחד שיבחר מה שטוב לו, אוקיי? אנחנו עוזרים לכם בזה שאנחנו בעצם נותנים לכם פעמיים בשבוע לכולם, לכל עם ישראל, כל מי שרק רוצה להיכנס לאימוני טבתה שלנו, שאנחנו עושים אותם לייב, אז תיכנסו. אנשים מבוגרים לפחות חצי שעה ביום, לא פחות מזה. ילדים, תעשו איתם דברים ביחד. כל מה שאתם יכולים, לדעת שאצלי פה בבניין, יורדים למטה הורים, מתארגנים בדשא, ועושים הרבה פעילויות עם הילדים, זה תענוג לראות את זה. אז תזמו הרבה דברים, תצאו לצעידות. כן, בין האזעקות. אני אוהבת לפעמים לשים מוזיקה, ופשוט לרקוד, תרקדו ביניכם לבין עצמכם. צריך פרטנר, לא צריך פרטנר, מוזיקה גורמת לנו לזוז, תבחרו כמה שירים בימים הקשים האלה שאתם כן אוהבים, פשוט תרקדו. אז זה יהיה גם סוג של פעילות גופנית שהיא קצת יזומה. אז תעקבו ותצטרפו לאימוני אונליין שלנו, לא לוותר על זה. בואו נוותר על השינה. מחסור בשינה משפיע מאוד מאוד לרעה על הבריאות שלנו, וכולנו לא ישנים טוב בימים האלה. אני באופן אישי מתעוררת כמעט כל שעתיים ומתעדכנת ולא מתעדכנת והכל, וביום שזה קורה לי אני מרגישה את זה למחרת בצורה ממש קיצונית, וזה משפיע על התזונה שלנו. זה משפיע על התזונה שלנו כי המערכות מבולבלות, הזמנים מתבלבלים לנו. אז תנסו להתארגן לשינה, תימנעו קצת מצפייה
כשאתם קרובים לזמן שינה שלכם, תימנעו מלשתות דברים עם קופאין לפני השינה, קופאין, ובאמת תנסו למצוא את הטכניקות של נשימות, של הרפאיה, כל אחד בדרכו שלו כדי להיכנס למיטה ולמשוך כמה שיותר שעות שינה בימים האלה. זה חשוב, זה יוריד אתכם מהלחץ והסטרס. מה שעוד יעזור לנו לחזק את המערכת החיסונית זה התבליות המדהימות שנקראות שזנדרה, והן עוזרות לנו באמת לחזק את המערכת החיסונית שלנו. הרבה מאוד אנשים בימים של לחץ וסטרס, בסופו של דבר המערכת החיסונית מתחילה לדבר, ונמצאת יותר חולים, יותר מקוררים והכל. אז שתי תבליות כאלה ביום משנות מקצה לקצה, מי שלא מכיר אז תתעניינו, ואנחנו דרך כל המאמנים תוכלו כמובן לקנות את צמח השזנדרה. אני שנייה אחת צמאה לחיים, יש פה מים ואלוברה. תמיד זה לידי, אוקיי? אז זה לגבי השזנדרה, והנה האלוברה, אתם רואים אני שתיתי אותה כרגע, אני לוגמת מלא מים ואלוברה עם הרבה קרח. אגב, סודה ואלוברה זה ממש כמו שמפניה. אז באמת לאלוברה יש הרבה מאוד תכונות נהדרות של מנקות ומרגיעות את מערכת העיכול, בול מה שאנחנו צריכים בתקופה כזו. אז תשתו פקק בתוך כוס, או 2-3 פקקים כאלה ביום, עושים את העבודה למערכת העיכול ומרגיעים, וכמובן שזה מרענן. יש לנו את תה הצמחים שלנו, שהוא באמת גם מגביר את החילוף חומרים, הוא מכיל תמציות פשוט מדהימות, זה קופאין, הוא ממריץ אותנו, אז למהלך היום זה ממש ממש מצוין, וזה דל קלוריות, אין בזה קלוריות ולא שום דבר, אפשר לשתות את זה או חם או קר, אז לא לדלג, לפחות 2 כוסות במהלך היום, זה עושה את העבודה. מינונים, כל אחד יודע את המינונים שמתאימים לו, מאוד מאוד ממליצה על סיבים תזונתיים, שוב שיעזרו להפעיל את המערכת, את מערכת העיכול. הסיבים התזונתיים של הרבלייף פשוט, יש בהם בטעם של תפוח, הם כל כך טעימים, אז אפשר פשוט לעשות אותם גם במים רותחים, לשים בפנים מקל קינמון, וזה מרגיע בטירוף, וזה נותן לנו כמות אדירה של סיבים, שעוזרים לנו גם לנקות את המערכת. אם אני לוקחת את 3 המוצרים האלה שדיברתי איתכם עליהם עכשיו, ביחד זה יוצר לנו את הקוקטייל, שאנחנו כל כך אוהבים לשתות אותו ביחד, אז אפשר כל מוצר לחוד, ואפשר ליצור לנו את הקוקטייל, שזה מורכב בעצם מהתה, מהאלוברה ומהסיבים התזונתיים. תצלמו לכם את המסך, ויש לכם פה את המידות שאתם צריכים, וזה יספק לכם עוד יותר את כמות הנוזלים שאתם צריכים על בסיס יומיומי, יעזור לכולנו לשלוט בתיאבון, ואתם תקבלו תוצאות נהדרות. ואני קוראת לזה, הבקבוק עם הקוקטייל הוא החבר שלנו, הוא הידיד שלנו, אז הוא סוג של משהו שמחבק אותנו ואנחנו מחבקים אותו. אז תשתמשו בקוקטייל כל יום לאורך לפחות החצי הראשון של היום, ואתם מסודרים. החטיפי חלבון שלנו, החיילים כל כך נהנים מזה, אז אם הם נהנים, אז ברור שאנחנו נהנים, אנחנו לא מפסיקים לספק את זה, אז באמת החטיפים שלנו הם מוסיפים חלבון, הם טעימים, הם שוקולדים, יש אותם בכמה טעמים, הם בסך הכל 140 קלוריות, וזה משהו מפנק שאנחנו מחפשים. ומה שכיף, מבחינת החיילים הם באמת יכולים להכניס את זה לכיס, אבל זה נגיש, זה משהו נגיש, אני לא צריכה לאפות, אני לא צריכה זה, אז כמה שיותר חטיף 1 או 2 במהלך היום בימים כאלה, זה מצוין. ואם דיברתי על התכווצויות שרירים, הטנק וואי, תבליות הטנק וואי, הם פתרון אדיר, אוקיי? ומכיוון שזה מרגיע את השרירים, זה גם עוזר לנו מאוד לישון טוב. אז הפטנט שלי, ואני גם אומרת לכם, לקחת 2 תבליות של אומגה 3 ו2 תבליות של טנק וואי לקראת השינה,
אנחנו ישנים הכי טוב שבעולם. זה גם מכין ויטמינים וגם עושה את העבודה שאנחנו רוצים בשביל לישון טוב ולהרגיע את הגוף ואת כל המערכות. אז פשוט תהנו, כי יש לנו את הדברים שאין לאחרים, ואתם זוכרים לקבל ממני ומכולם את כל הדרכים איך בעצם לעזור לעצמכם, אז תעשו את זה. זה הרגע לשאלות, אם יש לכם שאלות אז תכתבו לי, ואני אשמח מאוד לענות, ויכול להיות שהייתי כל כך ברורה, שיכול להיות שגם אין לכם שאלות, וזה מצוין. אז אני מקווה שאתם ככה נהניתם, אני רוצה ככה לתת לכם, תצלמו גם את המסך הזה. אנחנו צריכים לימים המיוחדים האלה, שיהיה לנו פוקוס, שתהיה לנו מוטיבציה, שתהיה לנו משמעת עצמית ולעבוד על זה. תירוצים? אין תירוצים. אנחנו צריכים לדאוג לעצמנו, אין מי שידאג לנו. אנחנו צריכים לדאוג למשפחה ולילדים שלנו. אין מישהו אחר שיעשה את זה. אז תעשו את זה. החיים הם מעגל של אושר, של עצב, של רגעים קשים ורגעים טובים. אז אם אנחנו מתמודדים עכשיו עם תקופה קשה, תדעו שתקופה טובה מתקרבת לכולנו. אמן ואמן. תודה שהקשבתם לי. אורנה, לי יש שאלה אחת עכשיו. כן. מי שואלת? לגבי סודה, זאת מלי. אוקיי, מלי, כן. כן. מה לגבי קודם כל הייתה סודה? שיחה מדהימה, תודה. לגבי סוד, כן, הבנתי שזה לא כמו מים, זאת אומרת, מבחינת הנוזלים שזה מכניס לגוף, זה מורגז, וזה עושה עבודה של, כאילו, זה מנפח את הקיבה. השאלה, כאילו, אפשר לשתות בקטנה, אבל כאילו, אז בדיוק, אז קודם כל לא אנחנו לחשב את זה מדברים... כנוזלים. נכון, מלי. אז קודם כל אנחנו מדברים בקטנה, אנחנו לא עוברים לשתות רק סודה, אנחנו מתפנקים עם סודה. ויש אנשים שמאוד אוהבים את הסודה, יש כאלה שזה משפיע וזה טיפה מנפח. נכון שיש שם אולי איזשהו מינרל שאנחנו לא רוצים שהוא מתפרק אולי, אבל זה לא תקופה להתעסק עם זה. מי שאוהב סודה, אם גומר איזה בקבוק סודה ביומיים 3 לא קרה שום דבר, וסודה עם אלוברה זה מצוין, אז זה בסדר גמור, זה מכניס, זה כמו מים לגוף בסופו של דבר. אז לא להיות קשוח. לא להיות קשוח עם זה בכלל לא, ולא להיות קשוח בכלל עם שום דבר, אוקיי? כי זה לא דברים שיגרמו לנו רע לגוף. כל מה שדיברתי, תעשו, אבל סודה זה לא משהו שתעלה לנו את הסטרס בגוף, ממש לא. בסדר? עוד מישהו? תודה. טוב, אז חברים, כולנו נחזור לעניינים שלנו, ותודה רבה, אני מודה לכם על ההקשבה, וניפגש ונשתמע בימים הבאים, ובהלוואי ויהיה שקט לנו יותר. תודה רבה, היה מדהים, תמסרי גם לניר. ביי.